אימוני הגנה בקו האחורי, חיפויים ומסירות מומלץ להשאיר לכל השחקניות הנמוכות בקבוצה שלכם, בזמן שאימוני התקפה, הנחתה וחסימה קרוב לרשת כדאי להשאיר לכל השחקניות הגבוהות, נכון? אז זהו, שלא ממש. אתם הרי לא תרצו להגיע למצב ששחקנית שרגילה לעשות בדרך כלל פעולות הגנה, חיפוי ומסירה בקו האחורי, תצטרך להגיע למצב של הנחתה או העברת כדור מעבר לרשת, ולא תדע לפחות את היסודות של זה, וששחקנית אחרת שרגילה בדרך כלל להנחית או לחסום קרוב לרשת, תצטרך לבצע פעולת הגנה או מסירה טובה בקו האחורי, וגם היא לא תדע לעשות את זה, יברח לה הכדור, או שתקבל כדור בקו האחורי ופשוט לא תדע מה עושים איתו בצורה טובה, כי היא בדרך כלל רגילה לקבל את הכדור האחרון ולהנחית אותו. היי לכולם וברוכים הבאים לוידאו נוסף. היום נדבר על כדאיות שילוב כל השחקניות שלכם בכל חלקי האימון על מנת לקבל את המקסימום מכל אחת ואחת. אני ממליץ לכם להישאר עד סוף הוידאו, כי שם אני אתן לכם טיפ קטן ונחמד שתוכלו לשלב באימונים והמשחקים על מנת לקבל את התועלת המקסימלית מכל השחקניות שלכם. אז נכון שברוב המקרים, שחקניות שהן פחות טובות בהתקפה יקבלו תפקידים ועמדות שהן יותר הגנתיות או תומכות התקפה. בזמן שהשחקניות הגבוהות, שהיתרון הגדול שלהם הוא הגובה והכוח, יקבלו את התפקידים שמיועדים להנחתות, חסימות וכל מה שקרוב לרשת. אז למה בעצם כדאי שכל שחקנית תדע לעשות כמה שיותר דברים על המגרש, בכל תפקיד, בכל עמדה ובכל מצב נתון? אז דבר ראשון, נתחיל מזה שכל שחקנית כדורשת צריכה לדעת לעשות כמה שיותר דברים ובצורה הטובה ביותר. בכל עמדה ובכל מצב. זה חלק מהכרת המשחק, יכולת ההתפתחות של כל שחקנית, והתרומה שהיא תוכל לתת לכם בתוך הקבוצה, בכל אימון ובכל משחק. ולעומת זאת, כאשר מלמדים כל שחקנית לעשות כמה שיותר דברים, יוצאים מהקיבעון של ללמד אותו דבר אחד או שניים, שבזה יסתכמו כל האפשרויות שלה כשחקנית כדורשת על המגרש. לכל שחקנית כדאי שיהיה ארגז כלים כמה שיותר גדול, כדי שהיא תוכל להשתמש בכל דבר שהיא למדה לאורך הדרך, בכל רגע נתון ולפי בחירתה. במידה ותלמדו שחקנית לעשות 2 או 3 דברים, ומתוכם היא תעשה דבר אחד טוב, אז זה בסדר. אבל במידה ותלמדו אותה לעשות 10 דברים, והיא תדע לעשות 4 או 5 דברים, כבר הרווחתם 100% יותר מהדברים שהיא תוכל לעשות ולקבל החלטות לגביהן בזמן אימון ובזמן משחק. נתחיל ממכת הפתיחה, שהוא בעצם הסרב. כל שחקנית יכולה להוציא מכה פתיחה למעט הליברו בקבוצה שלכם ובטח במשחק ליגה רשמי. וגם זה, אלא אם כן הוחלט אחרת, באחת המסגרות שבהן מתקיימות הליגות. אבל בעצם, למה לא ללמד גם את שחקנית הליברו להוציא סרב בזמן אימון לפחות, על מנת שתדע את התנועה, איך היא מתנהלת, איך מדייקים ומכוונים לכיוון המגרש השני? הרי אתם לא יודעים אם בעתיד שחקנית ליברו שלכם תוכל לשמש כשחקנית רגילה, וגם היא תצטרך להוציא מכה פתיחה בזמן משחק, ולא תרצו ששחקנית כזו תקבל מצב שהיא לא רגילה אליו. ואז היא יכולה להוציא מכה פתיחה שתפגע ברשת, תצא מחוץ למגרש, או פשוט תתקבל אצל שחקנית יריבה ותוביל למהלך מכריע נגדכם. אנחנו מתקדמים לעבר הקו האחורי של המגרש, כל מה שבין קו 9 לקו 3. באזור הזה בדרך כלל יימצאו בזמן משחק השחקניות שעושות פעולות הגנה, יותר זריזות ויכולות לקחת כדורים קשים וגם לעשות חיפויים למהלכי התקפה של הקבוצה שלכם. במקרה הזה, הקו האחורי יכלול ברוב המקרים לפחות שחקנית ליברו אחת או שלישיית שחקניות שעיקר העבודה שלהם יהיה לעשות את פעולות ההגנה, המסירה וכדומה. אבל למה בעצם לא לתרגל בקו האחורי גם את השחקניות הגבוהות לקבל כדורים קשים, להגיע לכדורים אבודים בפינות המגרש, לתפוס כדורים נמוכים ולעשות פעולות חיפוי ותומכות התקפה של הקבוצה שלכם? הרי קו אחורי לא יכול לכלול 3 שחקניות שהן 100% הגנתיות, או שכל אחת מהן תתפוס כדורים כאלה. אבל במידה ותשלבו גם את השחקניות שעיקר התפקידים שלהם הם התקפיים קרוב לרשת, גם בפעולות רחוקות מהרשת בקו האחורי, אני בטוח שתרוויחו לפחות שחקנית 1 או 2 שתוכל לעשות גם את הפעולות האלה במידת הצורך. מעבר לכך, שחקניות שרגילות לשחק קרוב לרשת ברוב שלבי המשחקים, יוכלו ללמוד ולעשות דברים בצורה קצת שונה מהקו האחורי, דבר שהן פחות רגילות אליו בדרך כלל. והנה הגענו לקו הקדמי במגרש, כל מה שבין קו 3 לבין הרשת. בקו הזה ניתן למצוא ברוב המקרים את השחקניות שיכולות ההתקפה שלהן הן הרבה יותר טובות מיכולות ההגנה שלהן בקו האחורי, וגם כאלה שיכולות החסימה שלהן הן מספיק טובות כדי שיוכלו לנסות לבלום את ההתקפה שמגיעה מהעבר השני מצד הקבוצה היריבה. גם כאן, לפחות באימונים, תנו לשחקניות הנמוכות, כולל זאת שמשחקת כליברו, או אם יש לכם 2 שחקניות כאלה, אז לשתיהן, לתרגל מהלכי התקפה
בין אם זה הנחתה חזקה, הנחתה חכמה, או כל דבר שיאפשר להן ללמוד ולתרגל את ההתקפה וכל מה שקורה בקו הקדמי, מה שהן נוטות פחות לעשות כאשר הן נמצאות רוב הזמן או כולו בקו האחורי. גם שחקנית נמוכה שבדרך כלל מתרכזת במסירות קרוב לרשת, או כזו שמשחקת בתפקיד ליברו ולעולם לא תגיע במשחק רשמי למצב הנחתה בקו קדמי, כי היא פשוט לא יכולה לשחק בקו קדמי, תשמח לתרגל ולהתאמן על הנחתות וכל מה שקשור לפעולות שקרובות לרשת, כדי שבמידת הצורך תוכלו לקבל גם ממנה מהלך יעיל בזמן משחק, ובטח אם זה במשחק ליגה. יש לא מעט שחקניות נמוכות, או כאלה שיכולות ההנחתה שלהן הן פחות טובות משל אלה השחקניות הגבוהות, שיכולות לנצל מצבים כאשר הכדור אצלם ולהנחית בצורה חכמה, בחורים בין שחקניות או לפינות המגרש, ובכך תוכלו להפיק עוד כמה נקודות שהקבוצה היריבה בעיקר לא חשבה שתוכלו לעשות. את השחקניות האלה אל תשכחו גם ללמד לפחות את יסודות החסימה על הרשת. איך עומדים, איך זזים, מתי קופצים, באיזה מרחק לעמוד מהרשת, וכל מה שקשור לזה, כי גם את זה יכול להיות ששחקנית נמוכה, עם ניטור גבוה, עם תזמון טוב, תוכל להפיק חסימה אחת טובה ברגע האמת. לפעמים מספיק להרים את הידיים לגובה הרשת ולקפוץ קצת על מנת לייצר מצב שהוא דומה לחסימה, ולפחות מבחינה פסיכולוגית יוכל להשפיע בצורה כזו או אחרת על השחקנית שעומדת מולכן בדרך לבצע את הנקודה הבאה שלה. למה כדאי ללמד את כל השחקניות להוציא מכה פתיחה? למה כדאי לאמן את כולן לדעת לעשות פעולות הגנה, זריזות והצלת כדורים בקו האחורי? ולמה כדאי ללמד גם את שחקנית הליברו להנחית ולבצע פעולות חסימה קרוב לרשת, גם אם היא לא תדע לבצע אותם ב-100%, לפחות את היסודות ואת הדברים שחשובים בכל תנועה ובכל מהלך, כדאי שהיא תדע. והנה הגענו לטיפ שהבטחתי לתת לכם בתחילת הוידאו. אבל לפני שאני אתן לכם אותו, אני אשמח שבמידה והווידאו הזה נותן לכם איזשהו ערך מוסף ותוכלו לקחת מכאן רעיון כזה או אחר, שתקליקו על כפתור הלייק כאן מתחת לוידאו. הטיפ שלי אליכם, ושאני אישית משתמש בו לא מעט במשחקי אימון של הקבוצות שלי מול קבוצות אחרות, הוא שאת המערכה האחרונה אני לפעמים מקדיש לניסוי כלים. מה זה אומר? להכין הרכב שבעצם מורכב מקו קדמי של שחקניות שאלה לא העמדות הטבעיות שלהן, והקו האחורי מורכב משחקניות שבדרך כלל משמשות כמנחיתות או חוסמות קרוב לרשת. בדרך הזו, כאשר זה מתקיים במשחק אימון, כאשר יש פחות לחץ על השחקניות וכאשר המטרה העיקרית היא לאו דווקא לנצח, תוכלו להרוויח עוד מצבי אימון ומשחק של כל השחקניות דווקא בעמדות שהן פחות רגילות לשחק בהן. שחקנית נמוכה, או כזו שמשחקת בתפקיד ליברו בדרך כלל במשחקי ליגה, תוכל לקבל במשחק האימון את ההזדמנות להנחית, לנסות לחסום וכל מה שקשור לפעולות שקרובות לרשת, בזמן שכל השחקניות הגבוהות שרגילות בדרך כלל לקבל את הכדור השני או השלישי בדרך אל ההנחתה, או כאשר הן נדרשות לבצע את החסימה מול ההתקפה היריבה, יוכלו לקבל את ההזדמנות לעשות את כל הפעולות שבדרך כלל מתבצעות בקו האחורי. בין אם זה קבלת מכה פתיחה מהצד השני, פעולת הגנה או חיפוי של השחקניות בקבוצה שלכם, מסירה לשחקנית התקפה אצלכם שתוכל לסיים את המהלך, ועוד. השורה התחתונה היא שאל תזניחו אף שחקנית באף תפקיד ובאף עמדה. ככל שכל השחקניות שלכם ידעו לעשות כמה שיותר דברים ובצורה הטובה ביותר, גם לכם כמאמנים יהיו יותר אפשרויות בעת הצורך. עד כאן להפעם. במידה ויש עוד דברים שאתם חושבים שרלוונטיים לנושא, אתם יכולים לרשום לי אותם כאן למטה מתחת לוידאו בתגובות. בינתיים, שיהיה לכם בהצלחה באימונים והמשחקים, ואנחנו נתראה בוידאו הבא.